עגבניה, אהובי היקר, תקשיב, אני חשבתי על זה, אולי נקרא לבן שלנו אוגי. מה אתה אומר? באמת אהובתי? את חושבת שנקרא לו אוגי? אוגי זה את חושבת שנקרא לו אוגי? אל תשכחי שהוא בן כמובן. אני חושב שאוגי זה די שם יפה וחמוד לאוגיה כזאת חמודה. מה את אומרת? אז נקרא לו אוגי? אני חושבת שכן, זה שם ממש מתאים לילד שלי. ותקשיב, כשאני הייתי קטנה בבית הספר, היה שם מלא ילדים שקראו להם אוגי. הם היו ילדים מאוד חמודים, אבל אתה חמוד מהם יותר, והבן שלנו בכלל חמוד יותר. אז מה אתה אומר? נקרא לו אוגי? כן אהובתי, למה לא? אוגי זה שם ממש חמוד ונחמד. טוב, תביא את התינוק ונגיד שקוראים לו אוגי. סבבה. אני הולכת להביא אותו, אהובי. אהובי, הבאתי אותו, מר עגבנייה חמודה שכמותך. תראה, הנה הוא, תסתכל איך חמוד. וואו אהובתי, הוא באמת חמוד מאוד. אז יאללה, נקרא לו אוגי, ועוד 8 ימים אנחנו נעשה לו ברית מילה. נמנע, אוגי. תסתכל, הוא כבר למד את השם שלו. כן, חייבים לעשות לו ברית מילה עוד 8 ימים, כמו שנהוג לעשות. כן אהובתי, אבל תקשיבי שצריך מישהו מקצוען שיבוא לעשות לו את הברית מילה. ותקשיבי שאני יודע מי זה. כי אמרתי שיש מישהו שקוראים לו מר אננס. הוא ממש טוב ולעזור לנו. הוא יכול לעזור לנו בלעשות מה שעושים בברית מילה. יופי, יש לך את המספר שלו? תשלח לו הודעה. כמובן שיש לי. הוא היה העוזר שלי פעם אחת בעבודה. הוא היה לקוח שלי. הוא בא אצלי לעשות איזה משהו, אני עכשיו לא אגיד הכל, אבל הוא בא אצלי לעשות איזה פנייה חשובה. והוא אמר לי שהוא עושה ברית מילה וכאלה, והוא גם הסגר לנו את האולם. והוא בכלל לא עולה יקר, הוא לא רק 15,000 שקל. זה ממש לא יקר להזכיר אולם וברית מילה. צודק אהובי, אז יאללה, תיקח אותו. ואני בינתיים אהיה קצת עם אוגי. וילמד אותו מילים כמובן. הלו, מר אננס? שלום לך, מר עגבנייה. אתה רוצה ממני ברית? כן,